יש סיכוי? אפשר להגיד שהפערים הצטמצמו מר שומרון? Very, very hard and very intensive, and we will continue. Do you think that you can reach an agreement today? We will do our best. This is our effort. How why we are here? Could you point to main problems? More than 15 problems. And this is the same. We told you. יקל, תופתים שאפשר לסגור את זה? אנחנו מצוין, איך אתה? גם אתה מגיע, משלבי המיסים, לא? שמתי לי, פשוט אבו מאזן. אינשאללה, לא, אני לא מעתקד שבסי, זה לפי תקדום. אבו מאזן, לפי תקדום? אקיד. אבו מאזן? כן, אני אתאים אל עטיפה כל יום. לא, תקד. מיסטר?